אנחנו בשלב חצי הגמר של החידון שלנו. המשתתפים כבר הופיעו בתוכניות קודמות, כולם או מנצחים או כאלה שהגיעו למקום השני. ארבעה במספר, לפי חוקי התחרות, כל אחד חייב היה להחליף לא רק נושא, אלא שטח. ומי הם הארבעה המשתתפים בתוכנית שלנו הערב? הראשון, מירושלים, צבי קויש. הנושא הראשון שלו היה הקומיקס. השני, מבאר שבע, אהוד פוקס. נושאו הקודם, חטיבת גבעתי במלחמת העצמאות. השלישי, מאשקלון, הדוקטור גיל לוגסי, בסיבוב הראשון, הצייר סלוודור דלי. והרביעי, מתל אביב, רפאל לירז, נושאו הקודם, מערכת השמש. ואני מזמין ישר אל הקורסה את המשתתף הראשון, את צבי קויש, בבקשה. ערב טוב, צבי. ערב טוב. מה הנושא שבחרת בו לשלב ב'? דרקולה, פרנקנשטיין ומפלצות אחרות. נושא נחמד וסימפטי, ואני מתחיל לשאול אותך, אתה זוכר, שתי דקות, כל תשובה נקודה אחת, רק אם התשובה נכונה לחלוטין, ויש להשיב רק בתום השאלה. עכשיו, מי הם שני המשוררים שעמדו ליד אריסתו של פרנקנשטיין? שלי וביירון. נכון, מה שם המפלצת שיוצר פרנקנשטיין? אין לו שם. נכון, ממה הוא יוצר אותה? מחתיכות של גופות. נכון, מי יצר אדם לחוטי 250 שנה לפני פרנקנשטיין? הגולם, רב מפראג, לא זוכר את השם, עבור. המהר"ל מפראג, ממה יצר המהר"ג את הגולם? מבוץ. נכון. למה מתגעגעים הגולם מפראג והמפלצת של פרנקנשטיין? לאהבה. נכון. כיצד מגיבה המפלצת כשהנשים סולדות מפניה? עבור. מה מונע מפרנקנשטיין לברוא בת זוג ליצור כפיו הבודד? הוא חושש שהם ייצרו ילדים וייצא... נכון. איך מחסלים ערפד? על ידי סטייק, דרך הלב, חתיכת הראש והכנסת שום לתוך הפה. נכון. באיזה סרט קולנוע זוכה המפלצת לבת זוג? Bride of Frankenstein. נכון. מה גילם בוריס קרלוף? בוריס קרלוף היה המפלצת המקורית. נכון. מי מתגבר את מכת הערפדים, מתגבר עליה ברומן דרקולה? ון הלסינג. נכון. מי כתב את הרומן דרקולה? ברם סטוקר. נכון. בסרט אילם מהולל יוצר אשף אישה מלאכותית המביאה אסון על עיר שלמה. מה שם הסרט? עבור. מי השחקן שגילם את דרקולה בקולנוע? בלה לגוסי היה הראשון. נכון. מי הוא איש הדת הלוחם שירבה לספר לידידיו על מעללי הוומפירים? עבור. מי היה הרופא שדיבר במאה ה-16 על בריאת אדם מלאכותי בגודל אגודל וגידולו בצנצנת? עבור. מי היה הבמאי הראשון שהעלה את דרקולה על הבד? טוד בראונינג. במאי הסרטים הגרמני פרידריך מורנאו. מי במאי הסרטים בן דורנו שצילם פרודיה קולנועית על כך? מל ברוקס. רומן פולנסקי. צברת 12 נקודות. אתה דילגת. המפלצת מגיבה בכך שהיא מתנקמת ביוצרה. הסרט האילם הוא מטרופוליס. איש הדת הלוחם שהרבה לספר סיפורי ומפירים היה הדוקטור מרטין לותר, והרופא שדיווח על אדם מלאכותי אגודל צנצנת הוא פרצלסוס. פרצלסוס. דוקטור פרצלסוס. תודה רבה לך, חזור למקומך. המשתתף השני שלנו מבאר שבע, המהנדס אהוד פוקס, בבקשה, לקורסה. אהוד, ערב טוב. ערב מצוין. מה הנושא שאתה בחרת הפעם? דמון רניון. דמון רניון, הספרים, האיש, אנחנו מסתמכים על מה שפורסם בעברית. יש לך שתי דקות, ואני מתחיל עכשיו. מה שמו של אלוף הזוללים שלא מתחרה? ג'ון סנייני. נכון. מי הם שני חבריו של הארי הסוס? איזידור קטינה וג'ון הספרדי. נכון. את מה מכנים בביטוי רגל חמה? דוחפים כזה גפרור. נכון. מה שמה של המסבעה שבה נהגו לשיר ברביעייה? צ'רלי ברנשטיין ינאם לך. נכון.
באיזו שנה נפטר דמון רניון? 1946. נכון. באיזו עיר מתחילה פרשת נתח פשטידה? בעיר בוסטון. נכון. באיזו יצירה בימתית מופיעים נתן דטרויט, אדלייד, שרה בראון וסקאי מאסטרסון? זה היה סרט כזה סקאי עם, מרלון ברנדו וכל החבר'ה האלה. קראו לזה רקיה מאסטרטון. באנשים וחתיכות, אבל... נכון. מה שם אשתו הראשונה של דמון רניון? מרי אלן. אלן אגן. מצטער. מה הכינוי האמיתי של מינדי? לינסקי. נכון. שני חתולים מופיעים כגיבורי סיפורים. אלו הם? ליליאן וג'וני סטומיין. נכון. מה שם הכובס שעזב את העיר כאשר הפסיקו להציק לו? לי צ'אנג. נכון. כמה סיבות מונה רניון לבריחתו מהעיר פואבלו? 5. נכון. מי היה אהובה של איידה פיטרס שוויתרה בגללו על כס מלכות? ג'ק אודונאיו. נכון. מה פשר המספרים 140-10? זה הסיכויים שנהן היה יחלים. נכון. באיזה סיפור מסופר על פנימיית נזירות? ברעש. נכון. באיזו מלחמה השתתף רניון כחייל? במלחמת ארצות הברית ספרד בפיליפינים. נכון. איפה מסופר על תחרות שייט של נבחרות ייל הווארד? בסיפור מחיר נאה. נכון. מדוע כינו את הברנש הקשוח בשם צ'רלי החלוד? בגלל שהיה לו הרבה מאוד חלודה באישיות. נכון. מי החליף את רגל חזיר ברודי בתחרות אגרוף בפילדלפיה? נעביר חברבורות. נכון מאוד. אתה צברת 18 נקודות. בעצם נדמה לי שלא דילגת על שום דבר. אני מצטער. אני מצטער גם כן, ברוב שמחה כמובן. אז תודה רבה לך, יפה, אתה יכול לחזור לברומך. ומה יותר טבעי אחרי הנושא של דמון רניון, הסופר, חייו, מאשר לעבור ישר לנושא הבא ומיד תשמעו מהו. אני קורא לקורסה את הדוקטור גיל לוגסי, הרופא הגר באשקלון, ואתה תהיה זה שתאמר לנו מה הנושא שאתה בחרת. את אלברט איינשטיין ותורתו. אלברט איינשטיין ותורתו, אתה תסלח לי כמובן שאני לא הבאתי לוח לצורך הנוסחאות, ואני אבטר הפעם על כמה דברים בפיתוח תורת היחסות הכללית, כפי שלמדתי בשעתו באוניברסיטה. יש לך שתי דקות, גם לך אני מאחל הצלחה, ואני מתחיל עכשיו. מהי האות C בנוסחה E שווה MC בריבוע? מהירות האור. כן, באיזה שנה קיבל פרס נובל? 22 על 21. נכון, אלברט איינשטיין לא נסע לקבל את הפרס, מי ייצג אותו? את נדולני, פול נדולני, שגריר גרמניה. נכון, איינשטיין היה כנר חובב, באיזה כלי נגנה אימו? בפיאנו, בפסנתר. נכון, היכן שימש איינשטיין כפקיד במשרד הפטנטים? בברן. נכון. מה הייתה המדידה שביצע סר ארתור אדינגטון להוכחת תיאוריה שלו? סטיית האור. נכון. על איזו תגלית מרכזית קיבל את פרס נובל? על פוטואלקטריק אפקט. נכון. בשנת 1909 זכה במשרד פרופסור שלא מן המניין בציריך. בזכות מי? בזכות מוריס גרוסמן. פרידריך אדלר שוויתר. היכן נמצאים מה שנקרא כל כתבי איינשטיין? עבור. מי הייתה אשתו הראשונה? מילבה מריק. נכון. באיזה שנה ביקר בארץ? 23. נכון. באיזה עיר בארץ קיבל אזרחות כבוד? תל אביב. נכון. באיזה עיתון פרסם ב-1905 מספר מאמרים מהפכניים ששינו השקפות מדעיות? אנלן דרך פיזיקה. נכון. איזה סופר צרפתי השפיע על השקפותיו הפציפיסטיות? רומן רולו. נכון. מה היה נושא הדוקטורט של איינשטיין? מדידה של מולקולר ריידי ואבוקדו נאמבר. נכון, בגיל 4 הוא קיבל מתנה קטנה שגרמה לו התרגשות רבה. מצפן. מהי המתנה? מצפן. נכון. מי האיש שפנה אליו בשם ממשלת ישראל בהצעה לבחור בו לנשיא המדינה? אבא אבן. נכון. מי הביא לידיעתו שעלה בידי ליז מייטנר בקופנהגן לפצל את האטום תוך איבוד מסה קטן? לא הבנתי. עבור. לאיינשטיין היו יחסים ידידותיים עם זוג מלכותי. מי הם? מבלגיה. זוג מלך בלגיה, אליזבת כן. בלגיה. נכון, אתה צברת 16 נקודות. כל כתבי איינשטיין, או מה שנקרא כך, נמצא באוניברסיטה העברית בירושלים, ומי שהביא לידיעתו על ההתקדמות של ליז מייטנר היה נילס בור. תודה.
תודה רבה לך, חזור למקומך. הנושא הבא שלנו שוב בתחום אחר, ואני מזמין אל הקורסה את רפאל לירז, בבקשה. ערב טוב לך. ערב טוב לך, צחי. והנושא שהצעת לנו הפעם? פעם המהפכה הצרפתית, ולבשתי חולצה בעתם גם כן. שתי דקות, ואני מתחיל עכשיו. מה בדיוק גרם להתקוממות עמה של פריז ב-14 ביולי 1789? רעב. הודעה על פיטוריו של נקר. נקר. כמה אסירים היו במבצר הבסטיליה ואת כיבושו על ידי המורדים? 30. שבעה. מה היה כינויו של ז'אן פול מרה? ז'אן פול מרה, עבור. היכן כונסה אספת המעמדות הכלליים? באולם הטניס. באיזה עיר? ורסאי. נכון. הגיליוטינה קילתה גם את גדול הכימאים של התקופה. דלטון. סליחה, דלטון. מי הוא? דלטון. אנטואן דה לבואזיה. לבואזיה. מי זכה בתואר מארגן הניצחון? עבור. מה השם שהעניקו לעצמם נציגי הסדרה השלישית ב-17 ביוני 89? עבור. מי היה הצייר הגדול של המהפכה? ז'אן לואי דוד. נכון. מי היה התובע הכללי בבית הדין המהפכני? עבור. מה היו המילים האחרונות של מדאם רולן בטרם נערפה? חירות, כמה קורבנות... נכון, מי היו אנשי ההר? היקובנים, סיעת היקובנים. נכון. מה השם המקורי של המרסייז? רוג'ה דליל חיבר אותה. שם המקורי של המרסייז. מצעד הניצחון. שיר המלחמה לצבא הריין. כיצד נקראו בתי הרשות המחוקקת של משטר הדירקטוריון? מועצת ה-500. נכון. מהי הצהרת פילניץ? שרוסיה ופרוסיה התערבו בענייני הפנימיים של צרפת. נכון. מי תיאר לראשונה את המהפכה הצרפתית במונחים של המשכיות והשלמת מפעלה של המלוכה? גודשו. אלכסיס דה טוקוויל. מתי הוענקה לצרפתים בפעם הראשונה זכות הצבעה כללית? 91. 93 בחוקה היעקובית. של הרדיקלית. מי כתב ספר בשם היסטוריה סוציאליסטית של המהפכה הצרפתית? עבור, גודשו. התשובה היא ז'אן ז'ורס. מהו הפחד הגדול? יולי, אוגוסט, שלושת השבועות כשהאיכרים פשטו על בתי הצילים. איזה שנה? שנת 89. נכון. אתה צברת 7 נקודות. ז'אן פול מרה נקרא ידיד העם, זה היה גם שם עיתונו. מי זכה בתואר מארגן הניצחון זה לזר קרנו. השם שהעניקו לעצמם נציגי הסדרה השלישית היה האספה הלאומית, והתובע הכללי ואת הדין המהפכני היה פוקיה טנביל. תודה רבה לך, אתה יכול לחזור לגרום לך. סיימנו את הסיבוב הראשון, לפחות אצלי זה עובר די מהר, ונראה מה מצב הנקודות אחריו, המצב בין 4 המשתתפים שלנו. במקום הרביעי, עם 7 נקודות, רפאל לירז. במקום השלישי, 12 נקודות, צבי קויש. במקום השני, 16 נקודות, דוקטור גיל לוגסי. הוא מוביל בשלב זה עם 18 נקודות מבאר שבע, אהוד פוקס. וישר ישר לסיבוב השני, סיבוב של ידע כללי. בבקשה, צבי קויש. 2 דקות, שאלות מגוונות. תשיב רק אחרי שאני גומר לקרוא כל שאלה. בהצלחה. באיזה ספר מופיעה דמות של פספרטו? 80 ימים מסביב לעולם. נכון. איזה קיבוץ נקרא על שמו של הרב שמואל מוליבר? עבור. מה היה שמו הבבלי של דניאל? עבור. מה המספר הראשוני, הראשון אחרי 7? 11. נכון. מהי בירת אריזונה? עבור. מי האחים שהמציאו את הכדור הפורח? רייט. מונגולפיה. מי הוא מחבר המחזה אגדת החורף? עבור. מה היה הכלי של ברוניסלב הוברמן? עבור. באיזה קבוצה משחקים מישל דיין, ג'רבי ואסיאג? עבור. באיזה ספר בתנך מופיע איש ושמו גשם? עבור. על איזה משפחה בוטנית נמנים החבצלת, החלמונית והאגבה? עבור.
כמה אפסים יש בביליון לפי השיטה האירופית? 9. 12. מהו נחל השכחה במיתולוגיה היוונית? אבו. באיזה ראש ממשלה עמד אמון דה ולרה? אבו. מה שמו העברי הקדום של חודש אייר? אבו. כיצד נקראת באר שמי התהום מתפרצים מתוכה? גייסר. באר ארטזית. חירם היה מלך? אבו. מה שם המטבע השוודי? פלמינג. קטר או קרונה. מי הזמר המכונה הבוס? ברוס פרינגסטין. נכון. לאיזה קבוצת כלים שייכת הצ'לסטה? לכלי קשת. כלי הקשה. איזה מפלגה באנגליה נקראת התורים? השמרנים. נכון. מה זה פליאם? פליאם פקודה, פלוגת לוחמי ים, אני לא... אני אקבל את זה פליאם, פלוגת ים ימית של הפלמ"ח. אתה צברת בסך הכל 17 נקודות, לא השבת הפעם על מספר לא קטן של שאלות, והרי התשובות לפנינו. קודם כל שמו הבבלי של דניאל היה בלצ'סר, בירת אריזונה היא פיניקס, אגדת החורף של שייקספיר, ברוניסלב הוברמן ניגן בכינור, השחקנים היו מקבוצת הפועל ירושלים, השם גשם הופיע בספר נחמיה, המשפחה הבוטנית נרקיסיים, נחל השכחה הוא לטה, אמון דה ולרה היה ראש ממשלת אירלנד, אייר נקרא ירח זיו, חירם היה מלך צור, והקיבוץ הנקרא על שמו של הרב שמואל מוליבר הוא קיבוץ השומר הצעיר גן שמואל. תודה רבה לך. השאלות הכלליות הן בנושאים שונים, הן מגוונים, ואני מזמין לנסות להשיב על החבילה הבאה את משתתף מספר 2, את אהוד פוקס, בבקשה. אהוד, לרשותך 2 דקות, ואני מתחיל עכשיו. מהו שחרור? ציפור. נכון. מהו השורש השלישי של 27? 3. נכון. איכן היה רעש אדמה מפורסם באפריל 1906? בסן פרנסיסקו. נכון. הסופר שכתב את מולכו הוא? הוא הלב בית יהושע. נכון. מי מחבר רב המכר לנוער הלב? דאמיציס. נכון. מי התחבא במערת אדולם? דוד המלך. נכון. באיזה קבוצה משחקים ארמלי, מרילי וקלינגר? מכבי חיפה. נכון. באיזה ארץ נמצאת עיר הנופש ביאריץ? בצרפת. נכון. על איזשהו שלט נמנו הנרי השמיני ואליזבת הראשונה מלכי אנגליה? התיאודורים. נכון. מי הוא עמנואל הרומי? סופר. משורר עברי אני מקבל. מה כונה במלחמת העצמאות סנדוויץ'? משוריינים. נכון. באיזה מוצר מפורסמת העיר דלפט? זה תוכנה. חרסינה. מי היה מועמד הדמוקרטים לנשיאות בארצות הברית ב-1952? אדלי סיבנסון. נכון. גיבוריו של איזה ספר ומחזה הם אורי ומיקה? הוא הלך בשדות. נכון. מי הוא מלך ישראל בן יהושפט בן נמשי? עבור. מהו קמבריון? עבור. באיזה מדינה קזבלנקה? מרוקו. נכון. מה זה פרודניה? עבור. באיזה מדינה נמצא מפרץ קליפורניה? במקסיקו. נכון. איזה מוסד היה אפק? עבור. מי הוא שחקן האוהל שבנו זמר? איינשטיין. נכון. איזה חשבון כולל את הדיפרנציאלי והאינטגרלי? חשבון האינפיניטיזמלי. נכון. מהו התואר הבינלאומי של רינה מור? מיסטבל. נכון. באיזה ספר מופיעים המלך יולי קינגי והמלכה אמין טרודה? דוליטל. נכון מאוד. דוקטור דוליטל, אתה צברת 37 נקודות בסך הכל. בסך הכל. והתשובות שלא השבת, יהוא הוא בן יהושפט בן נמשי. קמבריון זה תקופה גיאולוגית, שבדרך כלל לומדים אותה, כשלומדים קצת גיאולוגיה, ארכיאולוגיה. פרודניה זה זחל מזיק, ואפק זה היה בנק.
אנגלו-פלסטינה הוא קודמו של בלל. תודה רבה לך, אתה מוזמן למקומך. ועכשיו משתתף מספר 3, מוזמן בבקשה אל הקורסה, דוקטור גיל לוגסי. אתה שקט? כן. בוטח? טוב, 2 דקות בתחום של ידע כללי, ואני מתחיל עכשיו. בתחום השתייה, מה זה בנדיקטין? זה דיג'סטיב. זה ליקר. ליקר. כיצד נקרא שיר שייטי הגונדולות בוונציה? פסולימיו. ברקרולה. באיזה מוצר מפורסמת העיר ינה? אבו. מה היה מקצועו של אנריקו פרמי? הוא הפיזיקאי. נכון. כיצד נקרא בית הנבחרים באיראן? אבו. בן כמה היה פדריקו גרסיה לורקה כשהוצא להורג? בן 32. בן 37. מי הוא הבמאי של הסרט הגן של פינצי קונטיני? אבו. באיזה ארץ נמצאת העיר אומדורמן? אבו. מה היקף המעגל בעל רדיוס R? אבו. לאיזו שחקנית קרא ויקטור היגו האלוהית? אבו. מה תכנן המהנדס היהודי דוד שוורץ? אבו. היכן נמצאים שרידי העיר מצ'ו פיצ'ו? בפירו. נכון. באיזה תחרות אירופית זכו במשך השנים לורן פיניון וברנרד אינו? טור דה פרנס. נכון. היכן סורינאם? סורינאם זה באמריקה, בדרום אמריקה. נכון. מי הוא קונסטנטין סטניסלבסקי? עבור. עבור. איזה מושבה וקבוצה בעמק הירדן קרויות באותו שם? עבור. מי הייתה אשתו המפורסמת של מפיק הסרטים מייק טוד? עבור. מהו מסטודון? מסטודון זה חיה פרהיסטורית. נכון. מי הוא מלחין קרנבל החיות? רוסיני. קרנבל דה זנימו. סנסנס. נכון. איזה קיבוץ נקרא על שם ראש ממשלת דרום אפריקה? עבור. רמת יוחנן. אתה צברת בסך הכל 22 נקודות. ינה מפורסמת בזכוכית שהיא מייצרת. בית הנבחרים באיראן הוא המג'ליס. במאי הסרט, הגן של פינצי קונטיני, זה ויטוריו דה סיקה. אומדורמן בסודן. היקף המעגל הוא 2πr. השחקנית האלוהית היא שרה ברנר. דוד שוורץ תכנן ספינת אוויר. סטניסלבסקי, במאי ושחקן רוסי גדול. המושבה והקבוצה בעמק הירדן באותו שם כינרת, ואשתו המפורסמת שמפיק הסרטים מייק טוד, שבינתיים החליפה כמה וכמה בעלים, היא אליזבת טיילור. תודה רבה לך. הגענו עכשיו למשתתף הרביעי והאחרון, בסיבוב השני והאחרון, ואני קורא לו לגשת בבקשה אל הקורסה, רפאל לירז מתל אביב, עורך ערבי זמר. אתה מוכן לסיבוב השני? כן, בהחלט. אז אני מאחל לך הצלחה, ואיך אומרים, זיכרון טוב. ואני מתחיל עכשיו. איך נקראה חוקת גרמניה בשנים 1919-33? עבור. מהו רחוב הרופאים בלונדון? הרלי. נכון. סמוך לאיזו עיר מצוי מושב בית הלל? צפת. קריית שמונה. איכן נמצא פארק קרוגר? עבור. היכן נוסדה אגודת המורים? בראשון. בזיכרון יעקב. איזה אפיפיור ביקר בישראל ב-1964? פאולוס השני. פאולוס השישי, מצטער. במה עסק אדוארד ג'י רובינסון? מתאגרף. שחקן, קולנוע ותיאטרון. תמיד פולני כתב? יהודה פרנט. יאיר גרבוז. באיזה שחקן של האוהל קשור המחזה החייל העמית שוויק? יוסף מרגלית, אהרון מרגלית. מרגלית, אקבל את זה. מאיר מרגלית. איזו הספר הקצר ביותר בתנ"ך? עובדיה, פרק אחד. נכון. איכן נמצאת קוימברה? עבור. מה פירוש המילה תמיון? אוצר המלך. נכון.
מי הלחין את האופרה כך עושות כולן? קוזי פנטוטי, מוצרט. נכון. מהי פילטליה או פילטליה? בולים, איסוף בולים. נכון. מי אביו של פלטיאל ששאול נתן לו את מיכל ביתו לאישה? לאיש. נכון. מהו פפסין? עבור. איכן פריזלנד? עבור. מי הוא מחבר הספר כלבם של בני בסקרוויל? אריק נייט. ארתור קונן דואל. איזה תיאטרון בארץ כונה על שם כלי ניקוי? המטטה. נכון. באיזה מקצוע ספורט היה הווארד ליפשיץ אלוף הארץ 82-84? עבור. מי הרג את הארכידוקס פרנץ פרדיננד בסרייבו? הוא היה פרינציפיון, קראו לו פרינציפ. נכון. איך נקרא המטבע הפולני? זהוב. נכון. מי הוא אנריקו קרוזו? זמר, ידוע, דבור. נכון. במה ראשוניותו של צ'ארלס לינדברג? הוא ראשון חצה את האוקיינוס ברוח סנט לואיס, המטוס שלו נקרא. נכון, תשובה נכונה. אתה צברת בסך הכל 19 נקודות. חוקת גרמניה בשנים שהזכרתי היא חוקת ויימר. פארק קרוגר בדרום אפריקה. קוימברה בפורטוגל. פפסין זה אנזים העיכול. פריזלנד זה מחוז בצפון הולנד. במקצוע הספורט של הווארד ליפשיץ, חץ בקשת. תודה רבה, תמיד לומדים דברים חדשים. הנה ככה במהרה ובקלות עברנו את שני הסיבובים, ונראה מה קרה למתחרינו באיסוף הנקודות מן השניים. ובכן, במקום הרביעי, עם 17 נקודות, נמצא צבי קויש, הסטודנט הירושלמי. במקום השלישי, עם 19 נקודות, נמצא רפאל לירז. 22 נקודות זיכו את הדוקטור גיל לוגסי במקום השני. ובהפרש משמעותי, עם 37 נקודות, המהנדס מבאר שבע, אהוד פוקס. אני מודה לכל המשתתפים, אין ספק שהמנצח אהוד פוקס עובר משלב חצי הגמר לשלב הגמר. ייתכן שנשתף בשלב הגמר גם משתתף או שניים לפי הישגיהם מן המקומות השניים. בזאת אנחנו סיימנו הפעם את התוכנית. אני אוסיף ואומר לכם שאלה אשר רוצים להשתתף בעונה הבאה, אם תהיה כזאת, מתבקשים לכתוב אלינו אל מקבילית המוחות, הטלוויזיה הישראלית, תא דואר 7139, ירושלים 910-71. ובזאת סיימנו הפעם, נחזור אל האולפן הזה, אל הקורסה הזאת ולמתחרים אחרים בתוכנית הבאה. ערב טוב לכם.